только поставят. עכשיו מצד, לא ככה, מהצד, ככה, מהצד, או, מלמטה. ככה תרביץ לאליאב. לא להרביץ לאף. אבל ליאב מרביץ לי. אז אתה תגן על עצמך. ותרביץ לו. בפעם הבאה שהוא רק חונק אותי, אז אני בפעם הבאה שהוא תעשה בכאילו, אז אני אעשה לו ככה, עם היד. כן? כשהוא הולך, אז אני אתן לו. כל הכבוד. עוד. חזק, סינה, חזק. זה אימונים. מהצד. חבל שבגן לא היה רק קצה ארונית. נו, דווי. שהיה מרשים להביא משחקים רק שהם לא נעבדים, ואז אמא הרשה. נו, אתה מדבר הרבה. שאמא תרשה, ואז נו, תן מכה. עם האגרופים, ואז אני, כמו שאמרתי שמחנק אותי, אז אני אעשה לו כמו שהוא עושה לי אגרופים, אז גם אני אעשה לו. אז תעשה לו גם בלי אגרופים האלה. גם עם הרגל צריך. לא, עם רגל לא צריך. כן. טובה, תן, מלמטה. מתמטי.